אח שלי, אתה יודע שנאס"א טסים לירח עם אסטרונאוטים? ידעת את זה, אח שלי? לא ידעת. אתה מבין איזה קטע פסיכי זה? פעם ראשונה, מאז משימות האפולו בסוף שנות ה-60 ותחילת שנות ה-70, שבני אדם טסים לירח. עכשיו, הם לא הולכים לנחות, זה מה שמעניין. הם לא נוחתים, הם אמורים לטוס לירח, להקיף אותו כמה פעמים ואז לחזור לארץ, ואם כדור הארץ, ואז אם המשימה הזאת תהיה טובה, אח שלי, בפעם השלישית, ארתמיס 3, הולכים פאקינג לנחות על הירח ולהקים שם בסיס שלם עם ציוד והכל, שמשם גם מתישהו יטוסו למאדים. אוקיי, עכשיו למה זה מגניב? עזוב שזה מגניב בפני עצמו, כן? וזה שאתה לא יודע מזה, זה הזיה. וזה שאף אחד לא מדבר על זה, זה הזיה. כאילו, what the fuck? אבל נניח לזה שזה מעניין בפני עצמו, למה אף אחד לא מדבר על זה? מה שמטורף זה שכל קהילות הקונספירציה למיניהם, יש להם עניין עם הירח. אוקיי? יש להם עניין רציני עם הירח. יש 3 רמות לקונספירציה של הירח. אוקיי? קונספירציה הראשונה, הרמה הכי סאחית של כל הסיפור, זה החבר'ה שהם סאחים, מאמינים במדע, מאמינים בנאס"א, מאמינים שאנחנו בחלל, מאמינים הכל, רק מה? הם אומרים שלירח לא היינו. כל הנחיתה לירח הייתה מזויפת, כי האמריקאים רצו לנצח את הרוסים במלחמה הקרה, אז הם צילמו באולפן נחיתה לירח ושלום ולהתראות. ומי שמובילים את הקונספירציה הזו זה בארט סוברל, שהקדיש את כל הקריירה שלו לזה. ג'ו רוגן לא מאמין שהיינו על הירח, ועוד כל מיני, יש מלא אנשים שחושבים שלא באמת היינו על הירח, ויש להם סיבות טובות, אני חייב להגיד, יש להם סיבות ממש טובות. זה אולי הטכנולוגיה היחידה שכביכול הלכה אחורה, ונאס"א בכלל אומרים שהם איבדו את הטכנולוגיה, ויש טענות שאי אפשר בכלל לצאת מחגורת הקרינה, ון אלנבלט, שזה חגורת הקרינה שמגיפה את כדור הארץ, שהמאמינים בקונספירציה הזו של הירח, שלא היינו על הירח, אומרים שהסיבה שאנחנו הגענו אך ורק לאיפה תחנת החלל מקיפה את כדור הארץ, זה בגלל שמעבר אליה יש את חגורת הקרינה, ואי אפשר לעבור דרכה, כי זו קרינה מטורפת שתעשה סרטן ותהרוג את האסטרונאוטים שיושבים בחללית. ולכן אנחנו לא באמת היינו בירח, בטח לא בטכנולוגיה של שנות ה-60 המאוחרות, עם כוח מחשוב שקטן מאייפון, באמת, שמסתכלים על החללית שמנחיתו על הירח, על הרכב הקטן הזה, זה נראה כמו בדיחה. זה נראה פתטי. יש מלא, מי שלא מכיר את הקונספירציה הזאת, כנסו, תרשמו בארט סוברל או ג'ו רוגן, טוקס מון לנדינג, ותראו את כל הטענות ללמה הם לא באמת היו. אוקיי. אז כל החבר'ה האלה, שלא מאמינים שהיינו לירח, הם במתח. למה? בארט סוברל אמר, הם בחיים לא יטוסו, כי אי אפשר לעבור את חגורת הקרינה. אז אם הם עכשיו באמת יצליחו להטיס אסטרונאוטים אל הירח, זה אומר שהם עברו דרך חגורת הקרינה, ובארט סוברל תמות. וג'ו רוגן, תאכלו את הכובע, כולכם. הנה, כן, אפשר להוציא אסטרונאוטים. אז נכון שהיום הטכנולוגיה יותר מתקדמת, ואולי אז לא היה להם, אבל אם הם יצליחו היום, הרבה אנשים יאכלו את הכובע ויגידו, טוב, אולי הם כן יצליחו. גם אז, יכול להיות. אוקיי. אז זה הרמה הראשונה של הקונספירציות. הרמה השנייה זה החבר'ה של האב"מים, כמוני. אוקיי? שאומרים, כן, היינו על הירח. היינו על הירח, אבל מה? בצד האפל של הירח, יש בסיסים של חייזרים. ושהם ראו את הבני אדם, אמרו להם, פאק אוף, אל תחזרו לפה בחיים. דיר פלק. ובגלל זה, מאז לא חזרנו. זה מה שהרבה חבר'ה שמאמינים באב"מים חושבים, שקרה שם. אוקיי? ובגלל זה גם מסביר למה ניל ארמסטרונג וכל האסטרונאוטים שחזרו מהירח, הם תמיד בכל המסיבות עיתונאים שאחרי, אתם יכולים לעשות על זה יוטיוב, מדוכאים של החיים, הם יושבים בדיכאון קליני, כאילו, איך זה הגיוני? בן אדם, חזרת הרגע מהירח, תשמח, במקום זה יושבים שם בדיכאון אטומי, כן זוכרים ראו כוכבים, לא זוכרים ראו כוכבים, אז היה. אז אלה שמאמינים באב"מים ובסיסים על הירח, חושבים שמה שהם ראו שם זה הפחיד אותם, והיה טראומטי, ואמרו להם לא לחזור לעולם, ובגלל זה הם בדיכאון, כי הם גם לא יכולו לדבר על זה, כי זה סודי. אוקיי. זה הרמה השנייה של הקונספירציות. גם האנשים האלה במתח, כן? כי אם עכשיו יטוסו לירח ויקיפו את הירח האפל, והבסיסים של החייזרים שם, אז מה יהיה? מה יהיה? וגם אני מצפה בטכנולוגיה של היום, שכל זה יהיה בפאקינג בלייבסטרים, כן? אם הם הצליחו להתקשר לירח בשנות ה-60, כן? לקו טלפון, הלנדליין של הנשיא, ולהגיד לו, אחינו אנחנו לירח, אז היום אני רוצה שידור ישיר בלייב הכל, כן? לייבסטרים, הכל, יוטיוב, טוויץ', לא אכפת לי. אני רוצה את הכל בלייב לראות. אז זה הרמה השנייה. הרמה השלישית, הכי מגניבה,
והכי קשוחה והכי עמוקה בקונספירציה, וזה השטוכיסטים. השטוכיסטים בטוחים שלא היינו לירח, כי מבחינתם אין ירח. ירח זה לא דבר שבכלל אפשר לנחות עליו, ירח זה פלזמה. למי שלא יודע, השטוכיסטים מאמינים שאין חלל. אין, חלל זה פייק, ונאסא זה פייק, וכל המשימות לחלל הם פייק, הם הכל באולפן, ומה שיש בעצם מעל השמיים שלנו זה כיפה פיזית שאי אפשר לעבור אותה. הירח והשמש חגים מעלינו והם קרובים והם קטנים ובאותו גודל, והכוכבים זה אורות, פלזמה, והירח זה בכלל פלזמה, אוקיי? ולכן אי אפשר לנחות עליו. עכשיו כל האנשים האלה, יהיה להם עניינים. אם ביום שישי נאסא תשים לירח ואנחנו נראה בלייבסטרים אותם מקיפים את הירח ועוברים את החגירת קרינה ואת החלל ואת הכל. עכשיו, אימור שלי, הם יגידו שזה הכל פייק והכל באולפן, אבל עדיין זה יהיה עניין, כי זה קורה. אז אם זה קורה. אז בקיצור, כל זה אמור לקרות בשבוע הקרוב. נפתח חלון שיגור לנאסא, האסטרונאוטים כבר בהסגר. אז let's fucking go. בואו נראה מה יהיה. הולך להיות צחוקים של החיים. עכשיו, אני חי את העולם של הקונספירציות, אני חבר בכל הקהילות האלה, בקבוצות בטלגרם, בפייסבוק, בוואטסאפ, הולך להיות צחוקים של החיים. אני מנסה לשכנע שטוכיסט ובמולוג שיעשו איתי איזה לייב, שנצפה בהמראה ונעשה איזה קומנטרי, אבל בינתיים קשה לי, השטוכיסטים אומרים לי, מה? אני שואל אותם מה דעתם על השיגור של הירח, מה דעתך על שידור של הפנדה וג'ו בערוץ 5, כאילו מבחינתם זה זה הכל חרטה, זה הכל פייק, צחוקים. קיצור, לא משעמם. אז יאללה, אח שלי. ואם עוד לא נכנסת לפודקאסט שלי, והיוטיוב שלי, זה חייזרים אח שלי, ביוטיוב או בספוטיפיי, אז למה אתה מחכה? אחי, כנס, תצפה, תעשה סאבסקרייב, תעשה לייק ותעשה שיתוף. סבבה? סבבה.